עכשיו אנחנו לפרסום של צחי דבוש כתבנו הצבאי על ביטול מקצוע הרקדנים הצבאיים שבעקבות סרטון של זמרת נועה קירל שרה שרקדנים צבאיים מופיעים יחד איתה, החליט ראש אכ"א לבטל את המקצוע הזה שנקרא רקדן צבאי, ובעקבותיו נוצרה איזושהי מחאה של אנשים שמכונים מקורבים לרקדנים הצבאיים שאומרים שזה ביטול מקצוע מסיבות פטריארכליות. עכשיו איתנו שניים בהקשר הזה, יובל טרן, ראש קורא מחשבות צבאי לשעבר, משוחרר טרי, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. מיד אני אתעכב איתך על ההגדרה, מה זה בדיוק קורא מחשבות צבאי, ואיתנו גם ליאור אילוק, לשעבר תקליטן בחיל האוויר, שלום, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב ישי, בוקר טוב יובל ולכולם. ליאור, ספר איך זה היה אצלך, תקליטן בחיל האוויר, אני מניח שזה גם תואר שגורם לאנשים להרים גבה. כן, לגמרי, נרים גבה בתור התחלה, אבל צריך להבין שזה משהו שהיה נדרש. זה קודם כל הגיע במטרה לחסוך כספים לצבא. אם עד אותה תקופה של 2012 הצבא עבד עם חברות חיצוניות, אז פה הוא החליט שלמה לא להביא חייל. יש המון המון חיילים שהם די-ג'יים במקצועות החופשיים שלהם, אומנים, כל מיני דברים כאלה, ופשוט במשכורת חייל לקבל את אותה תוצאה שאנחנו רוצים. ואתה קיבלת תגובות, נתקלת פעם במפקד בכיר בצבא או מישהו שהסתכל עליך ואמר למה בעצם צריך אותך? האמת שבמקרה שלי קצת פחות, התגובות היו בדרך כלל מאוד מאוד חיוביות, גם לאחר המסיבות שבאמת ראו שהתפקיד הזה תופס, ואני רואה שהוא עד היום באמת תופס כבר, ועכשיו התחילו גם בחיל חינוך להכלס את התפקיד הזה של די-ג'יי צבאי. אז הוא תופס והוא נותן מענה, והצבא בסופו של דבר הוא חוסך כסף על חשבון זה. הבנתי. יובל, איך התגובות לתפקיד שלך? כי אני מניח שאחריך אין עוד קורא מחשבות צבאי. יכול להיות, אם הוא יבוא אז אני אשמח שיבוא. אבל התגובות היו באמת, החיילים קודם כל, הפידבקים, זה המופע הוא לכבוד החיילים, בשביל החיילים בעיקר, אבל יצא לעשות גם מון אירועים בקצינים בכירים. יובל, אני אספר סיפור, אנחנו הכרנו אותך ואת התפקיד שלך עוד כשהיית חייל בחובה, וביקשנו מדובר צהל רעיון איתך, כי זה בכל זאת מעניין, קורא מחשבות צבאי, וקיבלנו תשובה שלילית מחשש שהדבר הזה יתפרסם ויעורר איזשהו לעג כלפי הצבא. אני אגיד לך מה, לגבי זה, השיקולים של דובר צהל, אני לא שם. לא, אבל זה כן אומר, זה כן מראה לסנטימנט שאולי פה היה גם לראש אכ"א בהקשר של הרקדנים הצבאיים, שהצבא לא ספק לספר שתקציב הביטחון מיועד גם לדברים כאלה. אני אגיד לך מה, אני יודע בוא נגיד ככה, מהשטח עצמו, שזה מה שתכלס חוויתי בסופו של דבר, שהחיילים זה החיילים וגם קצינים בכירים בצבא, זה משהו שמאוד קודם כל מוציא אותם מהשגרה, נותן להם איזו חוויה שהיא שונה. במוצבים החיילים, כשהחיילים אומרים לך שזה הדבר הכי טוב שהמשק התחילו בכלל להזמין להם, ואחרי שהם הרבה זמן סגורים בבסיס ואתה איתם, אז אין מה להגיד, זה משהו שהוא גם מרגש, זה גם כיף, אתה יודע שהתפקיד סד שלו, שאתה שם באמת לעזור. טוב, זה דיון בהחלט מעניין, והוא עוד מתנהל מעל גלי היתר של התחנה הצבאית, אז בכלל יש פה מה להרחיב, אבל זמננו תם. יובל טרן, ליאור אילוק, תודה רבה לכם. תודה לכולם, המון בריאות. תודה רבה. ואנחנו מסיימים כאן, תודה לעורך ישי יולנדר, למפיקים אורן פדידה וטבע אלמוג, על הביצוע הטכני דביר יהודה, עורכת הדיגיטל ידה רות בשן, כתובת הדואר האלקטרוני שלנו, ishai.schnerd@gmail.com. מיד אחרינו, כרגיל, רזי ברקאי. חזרנו למתכונת הרגילה של שידורי גלי צהל. מחר ב-8, אנחנו נהיה פה שוב. תודה לכם ולהתראות.